שלום לכם וערב טוב, איזה כיף, מערכת חורפית ראשונה, משמעותית, אפשר סוף סוף להגיד שהיורה כבר היה כאן. הכמות הכי מרשימה שירדה עד עכשיו, קרוב ל-50 מילימטרים במעלה גלבוע, מקומות אחרים התפרוסת מאוד מאוד רחבה, כמויות שונות כמובן, שבסוף המערכת נמדוד את הכל. אבל תראו, גם השיטפונות החלו בעיקר בערבה, תראו את הצילומים של היום, נחל צין זורם, עוד הרבה נחלים אחרים התחילו לזרום, אז כמובן מי שמתכוון להגיע לדרום, להתייחס לסיפור הזה היטב, כי גם מחר קיים חשש מפני שיטפונות, גם מחורתיים. ובואו נראה את מקם הגשם, ממש ככה של השעות האחרונות. אז אתם רואים שבשעות האחרונות המערכת קצת נחלשת, היא פחות משמעותית, היא תתחזק שוב מחר לפנות בוקר, כשהדגש מחר הוא בעיקר לאורך מישור החוף. אז בואו נחזור לטמפרטורות, ירידה של ממש בטמפרטורות, גם בלילות, גם בימים. אלה טמפרטורות המינימום, המקסימום לא הרבה מעבר לכך. בערים אנחנו מדברים על 10 עד 11 מעלות, לאורך מישור החוף 14 עד 16, בצפון הנגב 14, אילת 19 מעלות, כשגם הלילה מדי פעם ירד גשם, כשהוא יורד הוא יכול להיות חזק. אמרנו מחר המערכת מתחזקת, תתחזק כבר בשעות הבוקר, תלך ותתחזק בצהריים. הגשם יכול להיות מלווה בסופות רעמים וברקים, חשש מהצפות לאורך מישור החוף, חשש משיטפונות עדיין קיים. עוד ירידה בטמפרטורות, זה המקסימום מחר, זה כבר קר. 12 עד 14 מעלות בערים, לאורך מישור החוף 16 עד 18 מעלות בלבד, 20 בצפון הנגב, 25 מעלות באילת. והתשקיף מראה לנו שהמערכת הזאת לא תישאר איתנו לאורך זמן, מחר עדיין גשם, מדי פעם, זה לא כל הזמן, זה לא רצוף, אבל עדיין גשם. יום ראשון עדיין ירד גשם פה ושם, דווקא דגש יכול להיות באזור הדרום, והחשש משיטפונות עדיין קיים. שני, שלישי, רביעי, עלייה קלה בטמפרטורות. עד כאן, ושבת שלום.